שלום. הפרק השלישי הוא השיעור השלישי בשמונה פרקים לרמב"ם. אני אתמצת במשפט או שניים מה פגשנו בשני השיעורים הקודמים, כדי שנוכל להבין את הדיבור של הרמב"ם בהמשך הפרק הזה. אז הרמב"ם בהקדמה שלו לשמונה פרקים מדבר שהפרקי אבות, רבי יהודה הנשיא שם את זה בשישה סדרי משנה, כי הוא רוצה ללמד אותנו את מעלת החסיד. שמעלת החסיד, כפי שהבאתי מהשערי קדושה, זה אדם שפועל מתוך תיקון המציאות הפנימית שבו. ולכן המעשים שלו מדויקים. הדיוק המעשי שלו נובע מתוך דיוק פנימי ואיזושהי הרמוניה בין המציאות הפנימית למציאות החיצונית, ולכן קניית מעלת החסידות פירושו הבנת המציאות הפנימית והבנת איך מייצרים איזון בתוך המערכת הפנימית. לאחר מכן, הרמב"ם מלמד אותנו שהמערכת הפנימית נקראת נפש, ושנפש האדם אחת. אין בנו חלקים, אין בנו נפשות שונות בחלקי הנפש, אלא הם חלקים של אותו מציאות אחת. הנפש הפיזית, הגופנית, הנפש הרגשית, הנפש התודעתית, כולם אותה נפש. אם יש פערים בין הדברים, יש פה חסימה. יש פה חוסר תפקוד נכון, או בלשונו של הרמב"ם, חולי נפש. וזה המושג נפש האדם אחת. כל המורכבות האנושית, כולה נובעת מאותו שורש, מאותה זהות, מאותה מציאות פנימית. חשוב לומר שהרמב"ם ביד החזקה ישתמש במונח יצר טוב ויצר הרע, ונראה ליישב, והדבר עדיין צריך עיון, שאין כוונתו של הרמב"ם להגיד שהם שתי תנועות נפרדות, אלא שוב, בתוך הנפש שלנו, בתוך אולי הנפש הפיזית, אולי הנפש הרגשית, יש תנועה שנובעת מיצר הרע, ויש תנועה שנובעת מיצר הטוב, ויש עוד מקום לעיין בזה. עכשיו, אחרי שהרמב"ם מניח את המושג הזה שנקרא נפש האדם אחת, בעצם הרמב"ם מכוון לומר שהאדם השלם שקונה את מעלת החסידות יש בו הרמוניה בין כל חלקי הנפש. הרמב"ם מנסה להסביר מה מפר את ההרמוניה הזאת. זאת אומרת, למה באמת החלק הגופני שבנפש תובע משהו שהחלק הרגשי מתנגד לו, או שהחלק התודעתי מתנגד לו. למשל, מדוע, ואני בכוונה נותן משל שלא נוגע ישירות לעולם המצוות, כמובן שהוא נוגע. למה בן אדם מעשן? כי הנפש הפיזית שלו אומרת לו לעשן. החלק הפיזי של הנפש אומר לו לעשן, או החלק הרגשי. אבל החלק התודעתי אומר לו, אתה עושה דבר לא ראוי. הנה פערים בין חלקי הנפש. אומר הרמב"ם, זה נקרא חולי נפש. לפי הרמב"ם, מה שצריך לקרוא זה, אם אני מבין שסיגריה זה לא בריא, החלק הרגשי והחלק הפיזי מפסיק לרצות את זה. העובדה שאני תאב לסיגריה, אבל התפיסה שלי אומרת שזה לא נכון, היא רגע של חוסר הרמוניה, היא רגע של חולי נפש. החסיד זה לא קיים בו. אצל הצדיק זה קיים, אצל החסיד זה לא קיים. השאיפה במונח חסיד, התכלית בדיבור של הרמב"ם, ודאי בארבעת הפרקים הראשונים של השמונה פרקים, הוא להגיע למצב שאם אני מבין שסיגריה זה מסוכן, אני מפסיק לרצות אותה. יש הרמוניה בין כל חלקי הנפש, והנפש הפיזית קשובה לנפש התודעתית. עכשיו יגיד הרמב"ם, איך משיגים את זה? איך משיגים את זה? זאת אומרת, כולנו נעים בין מעלת הרשע לצדיק, בין הצדיק לחסיד ברמה מסוימת. אבל רובנו נמצאים אי שם בתוך מעלת הצדיקות. אנחנו מבינים הנכון ונאבקים כדי להשיג את זה. והרמב"ם אומר המעלה, ואני כותב את החיבור כדי ללמד אתכם לא איך להיאבק ולהשיג, אלא איך להשיג מתוך שלימות, מתוך חיבור בין הפנימיות אל התוצאה. אז אומר הרמב"ם, ואתה יודע, ואני קורא מתוך הפרק הראשון בשמונה פרקים, ואתה יודע שתיקון המידות אינו אלא רפואת הנפש וכוחותיה.
אם אתה רוצה להבין מה מפר את ההרמוניה הזאת, מה מפר את השלימות הזאת בין הפנימיות לחיצוניות, פה נמצא המושג שנקרא תיקון המידות. אדם שמידותיו מתוקנות, חסיד. פועל מתוך הרמוניה. אין בו את הקושי הזה כל פעם, ואין בו את הצורך כל הזמן לשבור מחיצות שמונעות ממנו לפעול כמו שצריך. אם הוא מבין שסיגריות מסוכן, בקלות הוא יצליח להוציא לפועל את ההבנה הזאת. זה אדם שיש בו תיקון המידות. אדם שאין בו תיקון המידות, צריך להיאבק על כל דבר. על לקום בזמן בבוקר, על להפסיק לעשן ועל לקיים כל מצווה ומצווה. תיקון המידות. וכמובן שאני צריך להבין מהו תיקון המידות ואיך עושים את זה. ואתה יודע שתיקון המידות אינו אלא רפואת הנפש וכוחותיה. וכשם שהרופא המרפא את הגופות צריך שידע תחילה את הגוף שהוא מרפא, אותו בכללו וחלקי אותו הגוף. מה הם? כלומר, גוף האדם. וצריך לדעת מהם הדברים הגורמים לו מחלה וירחק מהם. ככה מרפא את הנפש ורוצה לטהר את המידות. צריך שידע את הנפש בכל היקפה וחלקיה, ומה גורם למחלתה ומהו המבריאה. אומר הרמב"ם, לפני שאנחנו מבינים מהו תיקון המידות ומהי רפואת הנפש, בואו נבין מה מכילה הנפש. הבנו מה זה נפש. הבנו שכולה פועלת מתוך הרמוניה, אין בה חלקים, הכל שורש נפשי אחד, למרות המורכבות שבתוצאה והחלקים שנראים בתוצאה. הבנו שנפש האדם איננה נפש החמור, היא נפש אחרת בתכלית. בגלל שיש בה את המורכבות, אז כל מה שהוא עושה מהנפש כולה. מה מכילה הנפש? אם אני רוצה לדעת איך לרפות אותה, אני צריך להבין מה היא מכילה. אני צריך להבין מה גורם לה לזה שהיא לא מאוזנת ושיש בה את הקונפליקטים האלה. צריך לדעת מהם הדברים הגורמים לו מחלה וירחק מהם, ומהם הדברים המבריאים אותו וישתמש בהם. ככה מרפא את הנפש ורוצה לטהר את המידות. שימו לב לביטוי הנפלא, לטהר את המידות. הרב מדבר על טיהור המידות. בהמשך יהיה לזה משמעות גדולה מאוד לביטוי הזה. צריך שידע את הנפש בכל היקפה וחלקיה, מה גורם למחלתה ומהו המבריאה. אז עכשיו הרמב"ם הולך להסביר לנו מה מכילה הנפש. פגשנו את המושג נפש, הזהות השורשית, שבא לידי ביטוי בגוף. פגשנו את המורכבות של הנפש. האם זה אחת או שלוש? הרמב"ם אומר כולה אחת. עכשיו הרמב"ם יש לו חלוקה מאוד מאוד ייחודית בחלקי הנפש. מהי החלוקה בחלקי הנפש? זה הביטוי בתוך הלבוש הזה שנקרא גוף, את הנפש. זאת אומרת, אנחנו הולכים לפגוש מעשים שמבטאים את המורכבות שישנו בפנימיות הנפש. לא בהכרח רק מעשים, אלא גם תנועות נפשיות שמבטאות את המורכבות הנפשית שקיים באדם. והחלוקה של הרמב"ם היא חלוקה ייחודית יחסית, שהוא מחלק את הנפש ל5 חלקים. ולכן אני אומר שחלקי הנפש 5. הזן, המרגיש, המדמה, המתעורר וההוגה. זן, מרגיש, מדמה, מתעורר וההוגה. הרמב"ם יעבור חלק וינסה להסביר מה זה כל חלק הזה. ואנחנו נצטרך להבין קודם כל מה אומר החלק הזה, ושנית איך החלק הזה קשור למושג נפש. ואחזור לענייניי בחלקי הנפש ואומר, החלק הזן. החלק הזן בעצם זה החלק הפיזי של הגוף. והחלק הפיזי של הגוף, אומר הרמב"ם, הוא הנפש שמקיימת את החלק הפיזי. מה הכוונה באמירה הזאת? אז ננסה לראות קודם כל מה מייחס הרמב"ם לחלק הזן, כדי לנסות להבין מה כוונת הרמב"ם בנפש שבזן. אומר הרמב"ם, ממנו הכוח המושך, מושך את האוכל פנימה, המחזיק את האוכל בגוף, המעכל, הפולט את העודפים, המגדל דרך האכילה הזאת, אחרי שהוא עושה את כל ההפרדה הזאת, הוא מייצר תנועה של
גדילה, המוליד בדומה, המבדיל את הלחויות עד שמפריש את הצריך ליזון בו והצריך להיפלט. והדברים על שיבת הכוחות האלו ובמה פועלים ואך פועלים, ובאיזה איברים פעולתם יותר נגלית וניכרת, ומה מהם מצוי תמיד ומה מהם פועל בזמן מסוים, הרי כל זה נחוץ למלאכת הרפואה, ואין בו צורך במקום זה. אז אם אתה אומר, אם הרמב"ם אומר שזה קשור למלאכת הרפואה, למה הרמב"ם מייחס את זה לנפש? אז צריך לשים לב, הרמב"ם לא מדבר על הפעולה, אלא על האנרגיה הזאת שמייצרת את הפעולה. יש בנו אנרגיה של מעכל, אנרגיה, זה כוח נפשי. אולי המילה אנרגיה היא מילה מושלת, זה כוח נפשי שמייצר את התנועה הזאת בתוך הגוף. הראיה לדבר, וזה דבר שיבוא לידי ביטוי באופן מאוד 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 עקבי בתורת הרמב"ם, גם כן בתורת הרפואה של הרמב"ם, זה ששוני במצב הנפשי, מה שאנחנו קוראים לו נפשי, הרגשי, יוליד תוצאה בדברים האלה. זאת אומרת, כאב בטן כשיש מתח. ומבחינת הרמב"ם הכל מתחיל משם. הרמב"ם בספרי הרפואה להתייחס לוויכוח נורא מעניין. אנחנו פה נמצאים בימי הקורונה. יש ויכוח גדול. האם הקורונה יכול לתקוף תא בריא? האם לבן אדם יש תא בריא? האם הקורונה יכול לתקוף את זה ולהפוך את זה לדבר חולה? הרפואה הקונבנציונלית כמובן תיתן שכן. הרפואה שנראה שהרמב"ם מסכים איתה, שהיום היא נקראת רפואה אלטרנטיבית, היא תיתן שאין מציאות כזאת. לעולם תא בריא לא יכול לחלות. אם תא בריא נהיה חולה, זה כי משהו החליש אותו. כי משהו הפך אותו לפחות בריא. זה יכול להיות דברים שאוכלים, וממילא תהליך העיכול שהרמב"ם קורא לו התהליך של הנפש של הגוף. תהליך העיכול לא יבדיל נכון את הפסולת מהאוכל ותישאר פסולת בתוך הגוף. התיאוריה הזאת תנסה להוכיח את זה אפילו ממקומות נורא פשוטים, כמו אם ניקח תפוח ונניח אותו יום-יומיים על השיש, יישאר בסדר. אבל אם התפוח הזה לפני כן קיבל מכה, היום-יומיים האלה יגרמו שכל האזור יהיה מלא עובש, חיידקים, מזיקים, תוקפים, תא פגום. אם אנחנו רוצים להילחם בקורונה, אנחנו צריכים להפסיק לשתות קוקה קולה. להפסיק להכניס זרחן לגוף. כי זרחן מחליש את התאים, ואז באה הקורונה ותוקפת. זאת יהיה כנראה מאוד מאוד עמוק בתפיסת הרפואה של הרמב"ם, שהיא אומרת, תלמד איך לשמור את הגוף, וממילא הוא לא יחלה. מעבר לצורך ללמוד לרפא את הגוף. עכשיו, התיאוריה הזאת בעצם מכוונת למה שאומר הרמב"ם פה. אומר הרמב"ם, יש נפש של הגוף. אם אתה פוגם או אינך בריא ברמה הנפשית, יהיה לזה ביטויים פיזיים, והביטויים הפיזיים יהיו בכוחות הנפש, בתנועה שהנפש מייצרת בתוך המערכת הפיזית. והתנועות האלה הן תנועות העיכול. זו תנועה שקיימת בתוך המציאות הפיזית. ואם יש איזשהו סוג של חסימה בתוך המערכת הנפשית, יהיה לה ביטוי בתנועה. פצעים, מחלות, נולדים מזה שיש חוסר או בעיה במטאבוליזם הפיזי. התנועה של המטאבוליזם הפיזית היא תנועה נפשית, לפי איך שהרמב"ם מבאר פה. אז הכוח של הנפש שמניע את התנועה של הזן. ואם נרצה לדמיין את זה, או לתאר את זה בצורה מובהקת יותר, אז נגיד, הנפש של האדם, שאיננה שייכת למציאות הפיזית, היא קודמת למציאות הפיזית, היא מציאות רוחנית, הוכנסה לתוך לבוש פיזי. מרגע שהיא הוכנסה לתוך הלבוש הפיזי, היא מייצרת תנועה בתוך המציאות הפיזית. והם 5 התנועות שהרמב"ם מסביר פה, 7 התנועות שהרמב"ם מסביר פה, 7 הכוחות. זו תנועה בתוך המציאות הגשמית. לקלוט אוכל, לפרק אותו, לייצר תהליך מטאבוליסטי, לייצר כוחות של גדילה, כוחות של הולדה. כל זה זה תנועה נפשית מרגע שהנפש פגשה את הכלי, את הלבוש שנקרא גוף.
אז הדבר הראשון שקורה מהמפגש בין הנפש, מההכנסה של הנפש אל תוך הלבוש של הגוף, זה שהגוף מתחיל לייצר את 7 הכוחות האלה, את התנועה של הנפש בתוך הגוף. אני חושב שזה מה שצריך בשביל להבין את הפסקה הזאת, למרות שאפשר בהחלט למצוא עוד אריכות בדבר הזה בספרי הרפואה וגם מעבר. והחלק המרגיש, ממנו 5 הכוחות המפורסמות אצל ההמון. הראות, השמע, הטעם והריח והמישוש. 5 החושים. והרמב"ם בוחר להגיד מילה על המישוש. והוא מצוי, והמישוש, והוא מצוי בכל שטח הגוף, ואין לו איבר מיוחד כמו ל4 הכוחות. הנפש שלנו נכנסת לתוך גוף. המציאות הרוחנית שלנו נכנסת לתוך גוף ומייצרת את 7 הכוחות בגוף. אבל אז היא גם מתחילה לתקשר עם המציאות שמעבר לכלי, דרך כלים שהוטבעו בכלי הזה. לא הגוף שלי רואה, הנפש שלי רואה דרך העיניים. לא הגוף שלי ממשש, הנפש ממששת דרך חוש המישוש. אז יש לנו את כל 5 החושים, שהם הכלים, העיניים, החוש הריח של הנפש, לפגוש את המציאות. ומכיוון שיש לחושים איברים פרטיים לכל חוש וחוש, יכול לבוא אדם ולהגיד, אוקיי, יש לנו איברים בגוף שאין בהם שום מציאות נפשית. אומר הרמב"ם, שימו לב, חוש המישוש קיים בכל הגוף. זאת אומרת, אין שום איבר שאין בו תקשורת נפשית עם המציאות דרך האיבר הזה. כמובן שיש חושים נעלים יותר ונעלים פחות. הרמב"ם במורה נבוכים ידבר על זה. אבל כל המציאות הפיזית שלנו משרתת את החושים שדרכם הנפש שלנו פוגשת את המציאות. והחלק המדמה הוא הכוח הזוכר. אז לפני שנקריא את החלק המדמה, רק שווה להתעכב על זה. יש לנו זן, מרגיש, 5 החושים. זה הרובד שדרכו הנפש חובה או פוגשת את המציאות. ואז הרמב"ם שם את המדמה ככוח בפני עצמו. כמובן שצריך להזכיר שהמדמה בחלק מהכתובים גם יהיה דבר רע. מקום שיש בו חטא. אבל הרמב"ם שם אותו כפונקציה נפשית כמעט הייתי אומר, בלי לציין האם יש בה רע או טוב. ניטרלית. פונקציה שנקראת מדמה. מהי הפונקציה של המדמה של הרמב"ם, שהוא שם אותה ככותרת בפני עצמה, כחלק מחלקי הנפש בפני עצמו? מסביר הרמב"ם. והחלק המדמה הוא הכוח הזוכר רשמי המוחשות, אחר העלמם מלפני החושים שהשיגו. קודם כל, הכוח המדמה הוא הכוח הזוכר רישומי המוחשים אחרי העלמם מלפני החושים שהשיגו. יש לי חוויה חושית, החוויה החושית נצרבת בזיכרון של המדמה. למה הרמב"ם קורא לזה זיכרון המדמה? למה לא בזיכרון? ננסה עוד מעט להבין. ומרכיבם זה בזה, ומבדילם זה מזה. רישומי המוחשות, ומרכיבם זה בזה, ומבדילם זה בזה. זאת אומרת, האדם יכול לדמיין משהו שהוא לא ראה. כוח המדמה לוקח את המציאות שהמערכת החושית הפגישה אותנו, אבל לא מחויב לנוסחה שבה פגשנו את זה, אלא יכול לפרק את זה. ולפיכך מרכיב הכוח הזה מן הדברים שהשיג, דברים שלא השיגם מעולם, ואי אפשר להשיגם. אני יכול לדמיין משהו שלעולם לא יהיה קיים. מדהים הדוגמה שהרמב"ם מביא. כמו שמדמה האדם אוניית ברזל רצה באוויר. הרמב"ם דמיין מטוס. הוא אומר, זה דבר שלא יכול להתקיים. איך אתה יכול לדמיין אוניית ברזל רצה באוויר? ראית ברזל, ראית ציפור, חיברת בין שני הדברים,
ואתה מדמיין אוניית ברזל עפה באוויר. או מין אדם ראשו בשמיים ורגליו על הארץ, ובעל חיים באלף עיניים למשל, והרבה מן הנמנעות הללו מרכיב הכוח המדמה וממציאם בדמיון. אומר הרמב"ם, מה עושה לנו המדמה? המדמה משחרר אותנו מהמחויבות החושית לאיך שהדבר קיים לנו. אם אני רק חוש, איך שפגשתי את הדבר, זה מה שאני יודע על המציאות. המדמה מאפשר לנו לתפוס מרחק מהמציאות כפי שהיא הונגשה לנו, לפרק אותה ולהרכיב אותה מחדש בצורת הדמיון. כל ההתפתחות האנושית נובעת מכוח המדמה. היכולת לדמיין ספינה רצה באוויר, לחבר ציפור עם ברזל. מכאן אני יכול לנסות לייצר את זה. אם לא היה בנו מדמה, לא היינו יכולים לדמיין את זה, לא היינו יכולים לנסות לעשות את זה. אז המדמה, הנפש שלנו פוגשת את המציאות דרך החושים, אולם כשהיא פוגשת אותה דרך החושים, היא פוגשת נוסחה מאוד מדויקת של מציאות. האדם תופס את המציאות מעבר לאיך שהיא מנוסחת ברמה החושית. זה כוח המדמה. כוח המדמה מפרק את המציאות ומייצר חוסר מחויבות לנוסחה שהחוש הפגיש אותנו עם המציאות. זה דבר מדהים. כל היצירתיות נולדת משם. בסוף גם יכול לבוא היגד שכלי ולנסות להגיד איך לעשות את זה. אבל קודם כל היכולת הזאת. אומר הרמב"ם, הנפש נכנסת לתוך גוף, היא מתחילה להפעיל את הגוף עם 7 הכוחות הפיזיים. היא מתחילה לתקשר עם המציאות דרך החושים, אבל היא לא מחויבת להגדרה החושית. ההגדרה החושית היא רק נקודת המוצא שלה לתפיסת המציאות. תפיסת המציאות שלה יכולה לפרק את הנוסחה שהחוש מפגיש אותך איתה ולייצר משהו אחר לגמרי. אבל הפסקה הראשונה של הרמב"ם על המדמה הוא הכוח הזוכר רשמי המוחשות אחר היעלמם מלפני החושים שהשיגום. זה מה שמוביל אותנו ליכולת הזאת לפרק את המודל שהחוש הפגיש אותנו. זה זיכרון רישומי המוחשות. וחשוב להבדיל, הרמב"ם לא אומר זיכרון של המאורעות. זיכרון רישומי המוחשות. לנסות להסביר את זה, אולי שווה לתת דוגמה. אם הייתם פעם בגן חיות וראיתם אולי כלוב של דובים ליד הכלוב של האריות, ובכלוב של האריות משהו קורה, אז הדוב נעצר, מקשיב. החוש שלו קולט רעש, קולט התרחשות. ואז זה נגמר. בתוך כמה שניות הדוב יחזור למה שהיה קודם. אבל אם אנחנו נשב בחדר ונשמע התרחשות מחוץ לחלון, וההתרחשות נגמרה, אנחנו כבר לא נוכל להתרכז במה שעשינו קודם, עד שלא נפצח מה הייתה ההתרחשות שם. אבל ההתרחשות נגמרה, ברמת החושים היא כבר לא קיימת. יש לנו זיכרון חושי. מה זה אומר זיכרון חושי? המציאות לא קיימת לנו רק ברמת החוש. היא קיימת לנו ברמת הזיכרון החושי. אנחנו לא רק קיימים במציאות, אנחנו קיימים בתפיסת חוויית המציאות. ולכן המציאות עדיין קיימת לנו. זה לא שברגע שנשים, כמו ששמים לסוס על העיניים, אז כל המציאות שלו קיימת במה שהעיניים שלו מאפשרות לו לראות. מבחינתנו, גם אם נשים מכסה, עדיין יש מציאות מעבר לקיר, מעבר למכסה. איפה המציאות הזאת קיימת? אומר הרמב"ם בכוח המדמה. המדמה זו תפיסת מציאות מלאה, שאיננה מחויבת לאיך שהחוש מנסח את המציאות, אלא החוש הוא רק כלי כדי לתפוס שיש מציאות הרבה מעבר לחוש. לכן גם אחרי שנהיה שקט מבחוץ, עדיין הבחוץ קיים. אני מצייר לעצמי במדמה את המציאות. החושים
גורמים לי להכיר שישנה מציאות, אבל ציור המציאות הוא איך שהמדמה מצייר אותה. אז המדמה לפי הרמב"ם זה קודם כל פונקציה. זה פונקציה של הנפש. הנפש לא כבולה בתוך הנוסחה החושית של הקיום, בתוך המפגש החושי של הקיום. היא מקבלת מידע מהחושים, והיא מנסחת מציאות. והמציאות תכיל את מה שהחוש כבר לא מקבל. אומר הרמב"ם, מה שזה יגרום, זה את היכולת שלי לקחת את המציאות החושית, לפרק אותה לחלקים ולהרכיב אותה מחדש. איפה קיים הדבר הזה? איך יכלת לפגוש ספינת ברזל עפה באוויר? לא ראית אף פעם ברזל עף, ראית ציפור עפה. כי זה איך החוש שלי יבין. אבל איך הנפש שלי יבינה, בגלל שיש בה מדמה, היא תפסה מציאות הרבה יותר רחבה מאיך שהחוש פגש. אז כוח המדמה הוא הרגע שבו אנחנו מפסיקים לנסח את המציאות כפי שהחוש קולט אותה, אלא משתמשים בחושים כדי לפגוש מציאות גדולה הרבה יותר. וממילא להפסיק להיות מחויב לנוסחה החושית, ולנסות לייצר ממנה דברים הרבה יותר רחבים וגדולים. אין גבול לכוח המדמה, וגם כוח המדמה בסוף, לפי הרמב"ם, הוא חלק מתהליך הנבואה. וכך כתוב גם הנבואה נזכרת כדמיון בידי נביאי אדמה. כי נבואה זו תפיסת מציאות שנובעת מהחושים, אבל איננה מוגבלת לרושם שלה, לחוש, אלא לרושם שהחוש יצר. הוא ככה זוכר את רשמי המוחשות אחר העלמם מלפני החושים שהשיגום, ומרכיבם זה בזה ומבדילם זה בזה. לפיכך, מרכיב הכוח הזה דברים שהשיג, דברים שלא השיגם מעולם ואי אפשר להשיגם. ואז הוא פוגש הרמב"ם, ובזה נסיים, ויכוח נורא גדול על הכוח המדמה. וכאן טעו כת המדברים, כת אל כלם, הייתה כת שהייתה קיימת בתקופתו של הרמב"ם. הרבה פעמים זה נראה שהכת הזאת היה בה מוטיבים כאלה פוסט-מודרניסטיים שקיבלו כל דבר. כל דבר שאפשר להגיד אותו הוא רלוונטי. וכאן טעו כת המדברים, הטעות המוזרה, הגדולה, אשר עליה בנו יסוד הטעויותיהם בחלוקת המחויב והאפשרי והנמנע. שהם חשבו או דימו לבני האדם שהכל מדמה אפשרי, ולא ידעו שהכוח הזה מרכיב עניינים נמנעי המציאות כמו שהזכרנו. הם בעצם באים לחלוק והם אומרים, כוח המדמה לא מפגיש אותנו עם מציאות רחבה יותר מהמציאות החושית. כוח המדמה יכול לדמיין דבר שקיים, שיכול להתקיים. הוא לא יכול לדמיין דבר נמנע. והרמב"ם מתעקש שכוח המדמה יכול לדמיין דבר נמנע. והמושג לדמיין דבר נמנע, כנראה שכוונת הרמב"ם בזה להסביר את היכולת שלנו להשיג ברמה קרובה אל המוחש גם הגדים ותפיסות רעיוניות. כי לפי כת אל כלם, דבר רעיוני הוא דבר שלא יכול להתקיים ברמה החושית, אין בו השגת המדמה. וכשמשה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, הרי נינה את כבודך, אז הרמב"ם כותב ביד החזקה בהלכות דעות, שהוא רוצה לראות אותו כמו שהוא רואה בן אדם. הוא רוצה לתפוס את הקיום האלוקי במדמה, בתפיסת המציאות שיש בה מורכבות מעבר לחושים. אבל היא תפיסת רושם המציאות. וכת אל כלם יגידו, אין תפיסה במדמה של רעיון. רעיון הוא דבר תיאורטי ואי אפשר לתפוס אותו, ואי אפשר לדמות אותו אל כל המציאות החושית. והרמב"ם יגיד, זו תפיסה נפסדת. המדמה תפקידו הוא לפרוץ את ההגדרה החושית של המציאות, כדי לאפשר לתפוס את מציאות השם, מציאות של דברים נעלים,
בכוח המדמה שהוא כמעט מוחשי. הוא מעבר לתפיסה התיאורטית בלבד. והרמב"ם יעריך בדבר הזה בפרק ה'. אז יש לנו את כוח הזן. הנפש נכנסת אל תוך לבוש, כמו שקרא לזה רב חיים ויטל, ושם יש לי את כוח הזן. היא מייצרת תנועה בתוך המציאות הפיזית, כוחות ואנרגיות בתוך הפיזיות של האדם. ואז יש לי את החושים. זה תקשורת של הנפש עם המציאות שמעבר. מפגש של הנפש דרך העיניים, דרך המישוש, דרך חוש הריח ושאר החושים. ואז אומר הרמב"ם, אחרי שהנפש פוגשת את המציאות, יש כוח נפשי שנקרא מדמה. היא מפסיקה להיות מחויבת לאיך שהחוש מנסח את המציאות. היא תופסת דרך החוש את המציאות, אבל לא מחויבת לנוסחה שהחוש פוגש את המציאות, אלא יכולה להכיל בו מורכבות ולשנות דבר מדבר, ותכלית הדבר של המדמה זה בעצם לפגוש את הרעיון שבמציאות. לפגוש אותו ברמת מפגש שיש בה מן המוחשיות. מן המוחשיות עד כמה שאדם יכול להשיג. שני החלקים האחרים נקראים החלק המתעורר והחלק ההוגה. לא יהיה לנו עכשיו זמן להסביר את החלק המתעורר ואת החלק ההוגה. אבל החלק המתעורר, יגיד הרמב"ם בהמשך, שהוא המקום שבו נוצר החולי נפש, ופה אפשר לתקן ולהבריא את הנפש. הוא המנגנון שמייצר את ההרמוניה הנפשית. הוא המנגנון שמייצר את האחידות, וגורם לגוף שלי להקשיב לתבונה שלי. או שהוא יחסום את היכולת של הגוף שלי לתפוס את התבונה שבי. אם אני אבין שהדבר הזה לא נכון בגלל שהתורה ציוותה עליו, האם הגוף שלי ימשיך להשתוקק אליו, או שאני יכול לגרום לגוף להפסיק להשתוקק אליו. כמו שמסביר רבי חיים ויטל מהו חסיד. זה הכוח המתעורר שניגע בו בעזרת השם בשיעור הבא. ויש את הכוח ההוגה, שהוא גם כוח בזהות הנפשית שיש בכל אחד ואחד מאיתנו. No, of course. Of course, of course. מה נשמע? יוס? יוס. אוי. אני פשוט קמתי באמצע. מה אתה עושה? אתה יכול לחתוך את זה? אני אחתוך את זה, כן, מהגרף. 32 דקות, כן. כן, בסדר, אני אחתוך. תחתוך את הסוף. מרגע שקמתי, אני עשיתי פאוזה, ואז קמתי, שיהיה לך איפה לחתוך. בדיוק. בסדר? לא, בסדר גמור. אני לא רציתי להתחיל עוד נושא, זה היה עוד נושא גדול. אז עצרתי כבר. טוב, יש לנו מפגש שבוע הבא, ושם אני באמת צריך להביא עוד לפחות 2, אולי אפילו 3. כמה זמן קבענו, אתה זוכר? 3 שעות? אוקיי. צריך לבדוק את זה. כי באמת צריך להספיק שם, צריך להספיק לפחות 2 מפגשים. טוב, אתה תדע לחתוך את זה או שזה בלגן אימים? אני גם לא לחצתי, אני לא יודעת.